טוב לכל הצדיקים היקרים של היכל שלמה ושל השיעור השבועי. לא שומעים אותי בסוף, בסוף שומעים? יופי, שומעים. עוד מעט כל זה יתמלא בעזרת השם. חברים יקרים, אנחנו עכשיו עושים פה הילולה לכבוד הצדיק רבי ישראל אבוחצירא הבבא סאלי הקדוש, שהיה בעל מופתים, הוא חי בדור הקודם. מה זה איש מופתים? כמו משה רבנו היה, כמו משה רבנו ממש. הוא נולד למניינם בעיר אסני, הוא נולד למניינם בשנת 1889, כלומר ב-26 לתשיעי 1889 הוא נולד, כן, במרוקו בריסני, ונפטר לימים בסבא ימים בן 95 בשמיני לראשון 84 בנתיבות. אתה זוכר את זה, כן? קודם כל הוא היה דיין ואב בית דין במרוקו. הוא היה דיין ואב בית דין במרוקו. הוא היה ראש ישיבה בגיל 18. ראש ישיבה בגיל 18, והוא החליף את אבא שלו בגיל 20. שתבינו כאילו על מי אנחנו מדברים פה. מי אנחנו מדברים פה. כן, בתור דיין. אז ההורים שלו, רבי מסעוד והאישה עליה השלום. כן, האישה לפני הנישואין הייתה בן חמו אגב. אמא שלו. והיה הרב שלו, שממנו הענק תורה, רבי משה תורג'מן. רבי משה תורג'מן זה אבא של הבבא סאלי הקדוש. רבי משה תורג'מן, שמסופר שהוא היה גר בעיר מערפוד. הוא היה גר בעיר מערפוד, זה כמה קילומטרים. מערפוד. אז כמה קילומטרים לא, הרב של הבבא סאלי זה רבי משה תורג'מן. לא, הרב שלו. בסדר גמור. אז מרוב כתוב שברגל צריך ללכת לבקר, לעשות הקבלת פני רבו. אז הבבא סאלי הקדוש קיבל על עצמו ללכת אליו ברגל. אמרו לו, לא, ברגל זה בחג. ללכת אליו לבקר אותו, להקביל פני רבך, לראות מה קורה איתו, מה שלמה, לדרוש בשלמה. אמר לו, אצלי ברגל, זה ברגל. היה הולך כמה ימים, חברים, עד הרב שלו, כדי לדרוש בשלמה. כל כך היה קשור אליו. הוא הגיע לפה כמה פעמים, הלך וחזר למרוקו, כי רבי משה תורג'מן דרש אותו במרוקו, הקהילה דרשה אותו. הוא הגיע לכאן והשתקע רק בגיל 73. רק בגיל 73 הוא הגיע לכאן, ואז הוא חשב שהוא יהיה ביבנה, ואז הוא עבר לאשקלון, ומשם הוא עבר לנתיבות, אבל רק בגיל 73. כל הצעירות שלו, הוא היה נע ונד בין ישראל, ציר ישראל מרוקו. כל הזמן רצו אותו שמה, כן? אז הוא מסופר, חברים, תראו כמה גדול הוא היה, שרבי מסעוד, מי זה רבי מסעוד? אבא שלו. רבי מסעוד, הוא חולם את רבי יעקב, המלובן. רבי יעקב אבוחצירא זה הסבא של הבבא סאלי. כן, המלומד בניסים. כן, האביר יעקב. איך? במצרים, נכון מאוד. אז אומרים, הבבא סאלי, הוא בגיל 13 רצה כבר להניח תפילין, בגיל 17, הוא רצה להניח תפילין של רבנו תם. והוא אמר לאבא שלו, אבא, תקנה לי תפילין של רבנו תם, אני רוצה להניח. הוא אומר לו, לא, זה לא הזמן שלך, תגדל, אני אתן לך. זה לא הזמן שלך, עד שהבבא סאלי אגר גרוש לגרוש, שקל לשקל, וקנה לעצמו תפילין של רבנו תם. היה מניח ככה בסתר, ולא אומר לאבא שלו. והוא היה ממש רוצה, כי הוא היה קדוש, הוא היה רוצה להשלים את עצמו עם התפילין. אז הרווק, עדיין, כן. זהו, אז הוא אמר לו, תתחתן, אני אקנה לך. הוא חולם באותו לילה את רבי יעקב אבוחצירא. הוא אומר לו, למה אתה לא קונה לבן שלך רבי ישראל את התפילין רבנו תם? תקנה לו תפילין רבנו תם, בשמיים רוצים שהוא יניח רבנו תם. אז הוא בא אליו בבוקר, הוא אומר לו, חלמתי את סבא, הוא רוצה שיהיה לך תפילין רבנו תם, בעזרת השם אני הזמנתי לך. הוא אומר לו, לא, אבא. מחילה, את חטאי אני מזכיר היום, אל תזמין, אני כבר קניתי. מה? כבר קניתי, אני ידעתי, הרגשתי שאני צריך להניח והנחתי. אמר לו, אתה תהיה צדיק גדול, אתה תהיה קדוש עליון, אתה תהיה בעל מופתים. מגיל קטן ידעו מי זה היה בבא סאלי הקדוש, חברים, מגיל קטן, כן? הוא היה עושה, חברים, תענית הפסקה. מה זה תענית הפסקה? בגיל קטן, גיל 13-14, מה זה תענית הפסקה? ממוצא שבת, אחרי סעודה שלישית, לא אוכל כלום, כן? אחרי סעודה רביעית, לא אוכל כלום, עד ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, יום שישי בקידוש הוא פותח את הצום. לא אוכל כלום, תענית הפסקה.
זה כנגד עשרות אלפי צומות, שכחתי את המספר המדויק, אולי הרב ניר יבוא יגיד לנו, שכחתי את המספר, זה כנגד עשרות אלפי צומות. הוא היה עושה תענית הפסקה ומסתגף, ואז זוכה להגיע לדרגות גבוהות. יום אחד הוא יורד למקווה, ואז הוא עולה מהמקווה, ורואה אותו, מי רואה אותו? רבי דוד אבוחצירא, אח שלו הגדול. אח שלו הגדול היה גם כן קדוש העליון, המסתגר בתוך חדר, היו מכניסים לו אוכל רק מתחת לחלון, כדי לא להפריע לו, שלא יצא אפילו לאכול. היה ממש פרוש מן העולם. הוא בא אליו... לא, רבי דוד שנהרג על קידוש השם בתפילת במרוקו, שבאו הגויים והרגו אותו עם תותח. אני תכף... הבבא ברוך, זה הבן שלו. כן. בנתיבות. כן, נכון, אחרי זה עבר לאשקלון, צודק. אז הוא אומר, שומע, אז הוא הולך אליו, אז רבי דוד נכנס למקווה, רבי דוד אח שלו, גם כן, בן אדם קדוש עליון רציני, רואה אותו, נכנס למקווה. והוא לומר, בישראל, אחי, תענית הפסקה אתה עושה? לא הזמן שלך צדיק, לא הזמן שלך. אומר לו, לא, מה פתאום, אני לא עושה תענית הפסקה. ולא, היה צנוע, הוא לא רצה להראות את עצמו שהוא עושה תענית הפסקה, זה רק קדושים. אומר לו, רבי ישראל, זה לא הזמן שלך. תפסיק, ובעזרת השם יגיע הזמן שלך, אתה תעשה תענית הפסקה. כרגע אל תעשה, אמר לו, בסדר, אחי היקר, והמשיך לעשות תענית הפסקה. פרוש מן העולם, בקושי היה אוכל, ראיתם, הוא היה רוב העצמות בג'לביה. מה זה? צדיק עליון. אומר, אז רבי דוד איך הוא נהרג בעצם, באו עם שמם הגויים. בא איזה... הקיסר שלהם שם, ראש הגויים שם, איזה מחמוד אחד עם שמו. כן, במרוקו. והוא אומר להם, אני רוצה עכשיו לעשות גזרה פה על כל היהודים. רוצה להשמיד, להרוג את כולם. אז רבי דוד אמר, מחילה, התפלל לעשות תפילה בצד. אמר, אני לוקח על עצמי ללכת כפרה על כל עם ישראל. הוא בא אליו, אמר לו, מחילה, עזוב את הקהילה שלי. קח אותי. הוא ביקש, ייקחו אותו. מסתכל עליו רבי ישראל אבוחצירא, אח של... אחי, לא, אל תמסור את עצמך לאויב, יהיה בסדר. הגזירה כבר נגזרה בשמיים. תן לי לעשות את מה שאני צריך. מרוב האכזריות שלהם, יימח שמם, מרוב האכזריות שלהם לקחו אותו, דחפו אותו לתוך תותח וירו אותו מתוך תותח, וכל הבשר שלו התפזר. היו צריכים לאסוף את הבשר שלו, ובשר תותחים, ולאסוף ולקבור אותו שמה, שם הוא נקבר בתפילת. ורבי ישראל אבוחצירא הבבא סאלי היה, הוא מעין להתנחם, הוא היה ממש קשור אליו בלב ובנפש, ממש קשור אליו. אחיו הגדול, זה היה הכל בשבילו, זה היה העיניים שלו. הוא היה, כנראה שלא באותה תקופה, היו הרבה פרעות ביהודים שם, פרופגנדות וכל... כן. כן. ג'וד וג'יד, תראה מה זה. וואו. אוכלים מצות עם דם של יהודים. אלה עלילות הדם, נכון. אלה עלילות הדם שהיו עושים על היהודים, נכון מאוד. וואו. וואו. אז באמת רבי דוד אבוחצירא עלה בסערה השמיימה, והבבא סאלי הקדוש מעין להתנחם. הוא היה עצוב מאוד מאוד עצוב. הוא היה בוכה לשמיים. למה לקחת לי את אח שלי הגדול, אני אוהב אותו כל כך, למה לקחת לי אותו? היה בוכה לשמיים. עד שיום אחד הוא יושב בתיקון חצות בבית כנסת, זה סיפור ידוע, כתוב בספרים שלו. ואז הוא רואה בת קול שיוצאת משמיים ואומרת, תעלה ותבוא נשמתו של אברהם אבינו. ואז הוא רואה את נשמתו של אברהם אבינו יורדת. תעלה ותיכנס לבית הכנסת נשמתו של יצחק אבינו.
ואז יצחק אבינו יורד לשמיים לבית כנסת. יעלה ויעלו יעקב אבינו, משה, אהרון, דוד, שלמה, יוסף, כולם. ואז בסוף הוא שומע, יעלה ויבוא רבי דוד אבוחצירא לקרוא בעזרת השם יחד עם כל הצדיקים וכל האבות, לקרוא תיקון חצות. ואז הוא רואה את הנשמה של אח שלו יוצאת, היא נכנסת לבית כנסת. ואז הוא אומר לו, אחי, אני יכול גם להיות איתכם? אומר לו, לא, פה זה רק הנפטרים, זה לא הזמן שלך, תצא החוצה, עוד יבואו ימים. וגם אתה מצער אותי מאוד. אומר לו, למה מצער אותך? מה אני עשיתי? מה אתה בוכה עליי? תראה איך טוב לי. תראה אני עם כל הצדיקים, אני עם כל אל תבכה עליי יותר, שמעת? לא, מה אחי, אבל אתה אח שלי, שמעת? תתנחם, אל תבכה עליי יותר. ואז הוא אומר לו, אין בעיה, בסדר אחי. ומהרגע הזה הוא ראה שהוא במקום טוב, יחד עם הצדיקים וכל האבות הקדושים, וברוך השם הוא התנחם מאותו ערב. מאותו ערב הוא התנחם. אז הוא אומר, יום אחד, הבבא סאלי הקדוש עולה לארץ, בסדר? ואז יום אחד הוא מגיע לעשות הילולה לסבא שלו, רבי יעקב אבוחצירא, בעיר באר שבע. הוא מגיע לעיר באר שבע, והוא אומר לשמה שלו, הרב שטרית, הוא אומר לו, תקשיב, אתה תקרא לכל הרבנים פה בעיר, לכל הצדיקים. באותה תקופה היה שם דיין, הרב מרדכי אליהו, בעיר באר שבע, היה דיין בעיר באר שבע, בית דין שם. היה דיין הרבה זמן, הוא היה גם הראשון לציון. ואז הוא כיוון שהוא יביא את הרב מרדכי אליהו. טוב, השמש חוזר עם כל הרבנים, והבבא סאלי מסתכל ככה עם בד לג'לביה, הוא לא רואה את הרב מרדכי אליהו, הוא אומר לו, איפה כל הרבנים? הוא אומר לו, פה הרב! הוא אומר לו, לא. איפה רבי מרדכי אליהו הדיין שיש פה בבית דין? הוא אומר לו, לא יודע הרב. הוא אומר לו, לך תביא אותו. הוא מגיע לרב, לשכונה שלו איפה שהוא נמצא, הוא אומר לו, שלום עליכם כבוד הרב, הרב הבבא סאלי, רבי ישראל אבוחצירא נמצא פה, עושה הילולה לכבוד סבו, והוא מבקש שכבודו יגיע לשמוח איתו ולשתות איתו כוסית ערק. הוא אומר לו, תודה רבה, תמסור תודה רבה בדרישת שלום לרב, כמה שמעתי אודות הרב, שם ישמרו ויחייהו. תאמר לו שאני תודה אבל לא תודה, אני לא יכול להגיע. הוא מספר שאמא שלו נפטרה והוא לא יכול כי הוא בדיוק בשנה והוא לא יכול לשמוע כלי שיר, אני מחילה, אני לא יכול להגיע. הוא אומר, טוב בסדר, מה יעשה? הרבנים הסתובבו, לקחו את הרגליים וחזרו לרב. מה, איפה הרב? איפה הרב? לא הבאתם אותו? לא הרב, אתה לא מבין, הוא אמר שהוא בשנה על אמא שלו והוא לא יכול לבוא. הוא אומר לו, תקשיב, אתה לא שומע מה אני אומר לך, אתה חושב שאני לא יודע שהוא בשנה על אמא שלו? לך תביא אותו. ואם הוא מסרב, תביא אותו גם בכוח. הרב מרדכי אליהו כותב את זה בספר שלו, אתם שומעים? הרב מרדכי אליהו, מה שלא אמיתי הרב, אגב, ידוע שמה שלא אמיתי, הרב מרדכי אליהו לא היה כותב. לא, רק מה שאמיתי היה מוודא מכלי ראשון, והיה כותב את זה. היה להם קשר ממש טוב. ואז חוזרים אליו השמשים, אומר לו, מחילה, כבוד הרב, הבבא סאלי קורא לך, הוא אומר שאל תדאג, תשב לידו, יהיה בסדר, אמא שלך תשמח בשמיים שאתה שותה עם הבבא סאלי כוס ערק, יהיה בסדר, אל תדאג. אומר לו, אבל איך, זה הלכה, זה שולחן ערוך מפורש. הרב מרדכי אליהו היה תקיף, הוא לא היה הולך ימינה ושמאלה, ההלכה זה הלכה. אבל איך אני אעשה את זה? אומר לו, מחילה הרב שאנחנו אומרים לך את זה ככה, אבל הרב אמר לנו שאם כבודו לא יגיע, אז אנחנו ניקח אותך בכוח. אומר לו, מה יש לכם? מה קרה לכם? מה, אני לא יכול, זה שולחן ערוך מפורש. מחילה הרב, אנחנו נעשה את מצוות רבנו, אם כבודו לא יגיע בטוב, אנחנו ניקח אותו בכוח. טוב, בסדר, אני מגיע. רבי מרדכי אליהו ראה שאין לו מה לעשות, לקח את הדברים שלו והלך איתם. הוא נכנס, איך שהוא נכנס, הבבא סאלי עומד לכבודו. רבי מרדכי אליהו, שלום עליכם, בוא כבודו יישב. אל ידאג, כבודו יישב פה לידי. אני מדבר איתו במרוקאית ערבית, יישב פה לידי. קח, תשתה לך עם כוס ערק. עכשיו, שהרב היה ממלא כוס ערק, זה לא כוסית שאנחנו שמים כוסית כאילו הקטנות האלה. הוא היה עושה כוס תה, חצי ליטר ערק. כוס תה הוא היה עושה ערק. ואז היה אומר, אתה יודע מה? תשתה לחיים, יהיה בסדר, תשתה לחיים. ואז הרב מרדכי אליהו לא רגיל בדבר הזה, אמר לו, אבל יש לי מחר כמה פסקי דין בבית דין, תשתה, זה בריאות, זה חיים. ואז הוא שתה, התחיל להסתחרר שמה, אבל שתה. ואז אחרי שעתיים, הייתו שעתיים, כיבד אותו, שעה 11, אומר לו, טוב, תודה רבה כבוד הרב, השם מברך אותך, אני מחילה, מכבוד תורתו, אני חייב ללכת הביתה, הגיעה העת, הגיעה השעה, תודה רבה. אומר לו, לא, אתה נשאר איתי פה, עד שאחרון האנשים לא יוצא, אתה לא הולך.
הרב מרדכי אליהו קלט שיש פה משהו. אומר לו, אבל למה? אני צריך מאוחר, יש לי מחר, אני קם 4 בבוקר, הרב. הוא אומר לו, אתה עוד מעט תדע למה. עכשיו זה לא הזמן. האולם מתחיל להתרוקן, בשעה 12:30 נכנסת משטרה. מי זה פה הרב מרדכי אליהו? מי זה פה הרב מרדכי אליהו? אומר לו, כן, אני, מה אתה צריך צדיק? אומר לו, מה, אנחנו כבר 1.5 שעה מחפשים אותך במשטרה. אומר להם, אותי? מה אני עשיתי? לא עשיתי כלום. אמר, אתה לפני חודש נתת פסק דין לפלוני אלמוני, נכון? אומר, נו, כן. אומר, הבן אדם הזה זה עבריין מוכר בבאר שבע, 2 הדיינים שהיו איתך, אחד לימינך, אחד לשמאלך, שבר להם את העצמות, שלח אותם לסורוקה. הוא חיפש אותך, נכנס דרך החלון, חיפש, לא מצא. לא מצא אותך. עד עכשיו הוא היה שם, תפסנו אותו בכלא. ברוך השם שאתה פה. הבבא סאלי מסתכל עליו ואומר לו, נו, מה עדיף לך? לשתות כוס ערק עם הבבא סאלי או לחטוף מכות מאיזה עבריין בחוץ ברחוב? תראו איזה צדיק! תראו איזה צדיק! תראו איזה צדיק, איזה רוח הקודש. איי, זכותו יגן עלינו. בעזרת השם. אומר, הבבא ברוך בנו, הוא מספר, הוא כל הזמן מספר ניסים ונפלאות מופתים מכלי ראשון, כי הוא היה רואה את זה. אז הוא אומר שפעם אחת היה איזה מטוס שבא מארצות הברית, ברוך הבא, ימים על ימי מלך, עושים שנות הבכות ובנו, הרב. ימים על ימי מלך. לחיים וחיים, יעשו כוס לרב, כוס ערה, כמו שהבבא סאלי היה רואה. אבל חצי ליטר. על גדותיה. איך הבבא סאלי היה אומר צדיק? כן, כמובן, לאכול, תעשו לו צלחת. הנה צלחת, יש פה צלחת. אז אומר הבבא ברוך, חברים, ספר שפעם אחת התקשרו לרב, לשמש של הרב, ואמרו לו, תקשיב, יש מטוס שבדרך ארצה, ולא נפתחים לו הגלגלים, וכבר התחילו להביא דיונות של חול, מסעיות של חול, שמו על המסלול, בסוף המסלול, כדי שהמטוס יבוא, ומקסימום ינחת על הגחון, נחיתת אונס, אבל לא ינזקו הנוסעים, כמה שפחות נוסעים שינזקו. והבבא סאלי שמע דבר כזה, נכנס לחדר, הבבא ברוך, הבן שלו מספר, אני הייתי ילד קטן. הוא מספר שהוא יושב על הרצפה ואמר, הקדוש ברוך הוא, למה ככה? תבטל את הגזרות. למה הגזרות האלה עוד לפני חג? למה הגזרות האלה על עם ישראל? למה? תבטל את הגזרות. הבבא ברוך מספר. ואז מה הוא שמע את אבא שלו אומר? בבקשה, אם צריך לקרות משהו, אל תיקח אותם, קח אותי! הוא שמע את זה, הוא פחד על החיים של אבא שלו, הוא ידע צדיק גוזר השם מקיים. ואז הוא התפלל, הקדוש ברוך הוא, אל תשמע את התפילה של אבא שלי, הקדוש ברוך הוא, אל תשמע את התפילה שלו, תציל אותם, אבל אל תיקח אותו. כך הוא מספר הבבא ברוך. אל תיקח אותו, בבקשה, אל תיקח אותו. ואז הוא הסתכל, הרים את העיניים לשמיים, הקדוש ברוך הוא, תעשה ניסים, תעשה שוט, אנחנו לא רוצים פה הרוגים, אנחנו לא רוצים פה נספים. הקדוש ברוך הוא, בבקשה, אני עשיתי את שלי, עכשיו תעשה את שלך. באותו רגע הוא מקבל טלפון לשמש של הבבא סאלי, אומר לו, אותו אחד מהשדה תעופה, הרגע נפתחו הגלגלים של המטוס. הרגע. תראו מה זה הצדיק הזה, כל דבר, כל תפילה שלו במקום, כל תפילה שלו, פונטו. ניסים ונפלאות. הוא היה אוהב ללכת לצפת, העיר של הצדיקים. הוא אוהב ללכת לצפת. עכשיו, צפת זה עיר שיש שם הרבה עוני, לצערנו. יש שם הרבה עוני. הוא היה הולך ללכת לצפת, ופעם אחת הוא הגיע לשם עם השמה שלו, הרב שטרית, והוא אמר, היה בית כנסת הגדול, הספרדי של האריזל, סגור. והגבאי של העיר אמר שם לרב, הרב רצה להיכנס, אמר לו, לא, מחילה, אי אפשר להיכנס, פה כל מי שנכנס, השם ישמור, קורא לו או משהו רע, או שזה לא נפתח בכלל, הדלת חלודה, שום דבר לא נכנס. אמר לו, מחילה, סידי, אני רוצה להיכנס, תן לי להיכנס, אל תדאג, בסדר. אמר לו, בסדר, אבל קושר אותך עם חבל, כמו שהיו קושרים את הכהנים. אם קורה משהו, אני מושך אותך החוצה. אמר לו, אין בעיה. הבית כנסת הזה שאנחנו נכנסים אליו עכשיו חופשי. הוא נכנס, חברים, אומר לו, אברהם, איפה המפתח? הוא הביא לו את המפתח, אבל אמר לו, זה לא ייכנס בכלל, זה חלוד. עשרות שנים, אף אחד לא פתח. הבבא סאלי רק הניח את המנעול, את המפתח בתוך המנעול, החלוד, טק, נפתחה הדלת, בלי לסובב בכלל, נפתחה הדלת. נפתחת הדלת והוא נכנס, ואז השמה שלו אומר לו, הרב, אני יכול לבוא איתך? אומר לו, בוא, תחזיק בשולי גלימתי ובוא. ואז הוא בא ועובר כל פינה בבית כנסת,
כל פינה בבית כנסת לחשים. כל פינה בבית כנסת עושה לחשים, ככה הוא מסר לכולם, זהו, בסדר? עכשיו הכל טהור. הוצאתי את כל התרומה מפה, וברוך השם, דעו לכם, שמי שרוצה עכשיו להיכנס, גבאי, דע לך. עכשיו אתה פותח את המקום לרווחה, וכל מי שרוצה להיכנס נכנס. שמעת? זהו, זה עליך ועל ראשך. אמר לו, אין בעיה, אבל איך עשית את זה? אמר לו, עזוב איך עשיתי את זה. ברוך השם, פתחת בית כנסת, באותו רגע. הוא היה אוהב להתפלל בבית כנסת שנקרא בשכונת כנען. אני לא יודע אם עדיין יש שכונת כנען בצפת. הוא היה אוהב בשכונת כנען להתפלל בבית כנסת שנקראת בית כנסת אבו אב. בית כנסת אבו אב, הוא היה מגיע לשם, נותן שיעור תורה, ואז הוא פונה לאחד מהיושבים, אומר לו, אתה, רבי מוישה, מחר 2:30 הסעודה אצלך. הוא היה עושה סעודה והילולה וקולות וכלי שיר, ברוך השם, 300 איש מגיעים. היה שם אחד, קראו לו הרב חיים אסולין. מסכן, הוא היה עני מאוד, עני מרוד, ואשתו עליזה, היה עני מרוד. והוא היה הולך לשם, גם לשיעור. פעם אחת, הבבא סאלי הגיע לשיעור, והוא יושב בקהל. ואז הוא פונה אליו, אתה חיים אסולין, מחר הסעודה אצלך. מאיפה אני אביא 300 גרונות עכשיו, כמו שארי אומר? איך אני אעשה עכשיו? אומר לו, אין בעיה, הרב, בסדר גמור. ואז הוא חוזר הביתה, אומר לי, אשתי, אומר לו, נו, ראית את הרב? כן, מה זה ראיתי את הרב? איזה זכות, היא אומרת, איזה זכות? אומר לה, כן, מה זה זכות? תכין לי 300 גרונות למחר, איזה זכות? מה? יש לי רק 2 עופות וקצת ושקית אורז, איך אני אעשה? הוא אומר לה, אני לא יודע. מחר הוא רוצה את זה בשעה 3, אני לא יודע איך נעשה את זה. ואז הם מתחילים טלפונים בבוקר, לא מצליחים לעשות כלום. בשעה 12, הבבא סאלי נוחת אצלו בבית. עכשיו, כבוד הרב, בכבוד. אומר לו, מה, אשתך עדיין לא הכינה את האוכל? איפה האוכל? איך אשתך עדיין לא הכינה את האוכל? ואז הוא נכנס, איפה אתה לומד תורה? איפה החדר לימוד שלך? פה הוא ראה לו את החדר לימוד, הוא נכנס שם ללמוד תורה, ואז הוא אמר לו, יאללה, תגיד לי אשתך שתכין את האוכל. ואז אשתו עדיין מפשירה את 2 קרעים שיש לה, עם הכוס אורז. ואז היא אומרת לו, אבל מה נעשה, חיים? אין לנו, מה נעשה? ואת הכל שומע הבבא סאלי בחדר השני. אומר לו, צדיק, תגיד לרבנית, לא תדאג. כד הקמח לא יחלה וצבחת, השמן לא תחסר, עד אשר יבוא מטר, אל תדאג, בסדר. עליי ועל ראשי. 300 איש יאכלו פה. היא שמה את 2 קרעים האלה, הוא מספר את זה כלי ראשון, חברים, זה לא סיפורי אגדות. היה פה בן אדם כזה, יתהלך בינינו. כלי ראשון. היא עושה את כל מה שהיא עושה שמה, נכנסים אנשים, 100, 200 איש, אבל איפה השתייה? הביא איזה 2 בקבוקים, אל תדאגי, כל פעם שתפתחי את הדלת, תראי בקבוקי שתייה, יהיה בסדר. ובאמת, כל הזמן, הכל נתמלא מאליו, הכל נתמלא. היא מוציאה את האוכל, ולא נגמר האוכל, היא מעידה בפיה, לא נגמר. חברים, 300 איש אכלו באותו רגע, 300 איש. ואז הוא רואה שבקבוק ערק נגמר. הבקבוק ערק שם נגמר, של הציבור של בית כנסת אבו אב, נגמר עליהם הערק. הוא אומר לו, מה? אין ערק? אין ערק, רב. איזה אחד הביא בקבוק, זהו, נגמר. אומר לו, מה? אין לזה בקבוק, עם קצת ערק? הוא אומר לו, קצת יש, תביא. הוא לוקח את הבקבוק, עושה איזה כמה לחשים, ועוטף את הבקבוק, ואז הוא אומר, יהי רצון, יצא בשם את הברכה בהשמך. הוא מסתכל עליו ככה, חיים אסולין, אומר לו, מה? אומר לו, לך תשקע את כולם, שכולם ישתו פה. אומר לו, אבל זה בקבוק קרק, הרב. מרים את הבקבוק, וואלה, בקבוק מלא. הוא מוזג, לא נגמר. הוא מוציא אחרי זה את העטיפה, הוא אומר, מה זה, הכל מלא. הוא אומר לו, מה זה, הרב, איך אתה עושה את זה? הוא אומר לו, עזוב אותך, לא עשיתי שום דבר. סך הכל, הקדוש ברוך הוא עושה את רצוני כי אני זקן, הכל בסדר. אני לא עושה פה ניסים ונפלאות ולא קבלה מעשית. ואז הוא ככה נתן לו לאכול, ואז הוא אומר לו, אותו חיים אסולין, היה אוכל או לא היה אוכל? מה אתה אומר? ואז חיים אומר לו, מחילה הרב שהמעטתי בערכך, אתה יודע, תראה את הבית. אומר לו, הכל בסדר. אתה מספיק עוני, נגמר, אין עוני יותר. מעכשיו אתה רק תעלה ותפרח ותהיה עשיר גדול. אותו חיים אסולין, חברים, השתפר מזלו ונהיה בעל כמה חנויות של בגדים בעיר צפת. בעיר צפת כמה חנויות בגדים. הוא הסתעף שם לכל מיני ערים, נהיה עשיר גדול. תראו מה זה הבבא סאלי הקדוש, כד הקמח לא יחלה וצפחת השמן לא תחסר עד אשר יבוא מטר. תראה מה זה, הקדוש ברוך הוא נותן, הצדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. זה לא להאמין. היו איזה 2 נערים מארגון שקראו לו פעם פעילים. הכיר את הארגון הזה? פעם היה תחילת שנות ה-80, היה ארגון שקראו לו פעילים. אז באו, מכיר? אז באו, כן?
אז הגיעו איזה שניים שהיו מחזירים אנשים בתשובה, לפני שהיה ערכים, לפני שזה היה מחזירים אנשים בתשובה, ומחלצים את כל האנשים, ואז הם אמרו ככה, כמשיחים לפי תומם, ילדים בני 20, בוא'נה, שמענו, יש צדיק בנתיבות, בוא נביא אותו איתנו באוטו. יש להם אוטו, סובארו אברכים, טרנטה, מה איך, הם לא הבינו מה הם אומרים. נביא אותנו, והוא יקרב את כולם. רצו ללכת למושב שקראו לו אביבים. הם באו לרב, שלום עליכם, שלום עליכם, מה נשמע? מה שלומך, איך קוראים לך? אתה פנחס, ואתה משה, שלום עליכם צדיקים. נו, יש חזרה בתשובה, מתקרבים או לא מתקרבים? הוא אומר, ברוך השם, מתקרבים, ברוך השם, ברוך הבא רבי דוד, בכבוד ישתה יאכל, לכבוד הצדיק הקדוש הבבא סאלי, בכבוד רבי דוד היקר. אז חברים יקרים, באמת, הוא מגיע, אומר, מה אתם רוצים, שאני אבוא איתכם? לא להאמין, השמשים לא האמינו. הוא תופס את המטה שלו, את המקל שלו, אומר, יאללה, איפה אני נכנס? איפה האוטו? אמרו לו, פה הרב, מחילה, זה האוטו. נו, אין בעיה, הוא ישב מאחורה, 6 שעות נסיעה, חברים, בכבישים של פעם. נסעו עד לצפון, מושב אביבים. ככה, קרטע, פתאום האוטו מתחיל קרטע, והוא לומד בספרים, כל 6 שעות הוא רק לומד באחורה, והאוטו מקרטע, פתאום נעצר. מרים את הראש הבבא סאלי, מה, הגענו? אומר לו, לא, הרב, הלוואי, פשוט נתקענו. למה, מה קרה? נגמר הדלק, הרב. נגמר הדלק? נו, אז מה הבעיה? אומר לו, אז אני צריך עכשיו ללכת, לקחת טרמפ עד לתחנת דלק, לחזור ולמלא את האוטו בדלק, וככה אני מלא דלק. אומר לו, לא, מחילה, הכל בסדר. הוא אומר, מישהו אמר לשמן וידלוק, יאמר לחומץ וידלוק. אתה לא זמין רבי ניר. מי שאמר לחומץ וידלוק, חזרתי לך כמה פעמים. מי שאמר לשמן וידלוק, יאמר לחומץ וידלוק. סע! אומר לו, הרב, איפה? זה על אפס, הרב, תראה את המחוג. צועק הצילו. אומר לו, תניע. הוא מניע את האוטו, מניע, מכה ראשונה, כאילו זה אוטו עכשיו וזה. נוסע, עובר ליד תחנה דלק. הנה הרב, הגענו. אומר לו, מה אתה עושה? סע, אין זמן. אומר לו, הרב, זה עוד 130 קילומטר מפה. אומר לו, שמעת מה אמרתי? סע! הוא נוסע לשם, מגיעים, הם לא מאמינים למה שהם חווים. הוא אומר, מה, אולי, לא יודע, אולי היה קצת טיפות של דלק, עכשיו אני צריך עכשיו אחרי שהם סיימו שם במושב אביבים, שהרב קירב את כולם, הגיעו שם עם הרב קירב את כולם, וכבודו יאכל משהו, בבקשה. תעשה נטילה ותאכל, בכבוד. סעודת מצווה לכבוד הרב, לרפואתה של אמא בעזרת השם. שמעון בן פרחה, נכון. רננה בת אלינור ורמי בן שמחה בעזרת השם. רפואה שלמה. חברים יקרים, הם חוזרים מהמושב אביבים ואומרים, טוב, נו, עכשיו בסדר, אולי הדלק הספיק עד עכשיו כי היינו על העדים, עכשיו למלא. ואז הוא בא למלא, הוא אומר, מה אתה עושה? סע לנתיבות. הוא אומר לו, הרב, 300 קילומטר איך אני אסע? הוא אומר לו, סע לנתיבות. אני אמרתי לך, יש דלק. מי שאמר לשמן וידלוק, יאמר לחומץ וידלוק. סע! הוא נוסע, הוא לא מאמין, חברים, זה אנשים שסיפרו מכלי ראשון, נוסע. מגיע לשם, הוריד את הרב, ואחר כך הם היו איתו בקשר לכל מיני דברים. אחרי שהוא יוצא מהרב, הוא הולך תדלק. ואחרי זה הם חזרו אליו בקשר לאיזה משהו בצפת, היו צריכים ללבן איתו איזה עניין. אז הוא אומר, נו, איך הצדיקים שלנו חוזרים בתשובה? נו, אומר לו, ברוך השם, נו, מה שלום הדלק? אתה עדיין נוסע? אומר לו, ברור, הרב, תדלקתי. אומר לו, שתהיה בריא. אם לא היית מתדלק, אתה נוסע בלי דלק כל החיים. למה אתה קטן אמונה? סידנה בבא סאלי אמר לך לא תדלק, מה תדלקת? איי. הנה, פה יש. אומר, חברים, הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה, שדיברנו עליו לפני רגע, הוא לא היה כותב שום דבר בלי לבדוק, כלום. הוא היה כותב סיפורים רק אם זה אמיתי. ואז הוא בדק עם איזה תלמיד חכם אחד, תגיד, הסיפור הזה עם הערק, זה דבר אמיתי? הוא אומר לו, בוודאי, מה זה, זה שאלה, אני ראיתי בעיניים שלי. ואז הוא הלך לסידנה בבא סאלי בעצמו, הוא אומר לו, סידנה, יא סידנה, תאמר לי יד. רק איך אתה עושה? מה אתה עושה ככה? עלי לקבלה מעשית הרב? אתה יודע שאסור. אומר לו, חס ושלום, אני עושה קבלה מעשית. תדע לך שאם אני אומר שם קדוש, אני מעמיד פה ארגז של ערק. הוא אומר לו, אז מה אתה עושה? הוא אומר לו, אני אגיד לך. ואז תשמעו מאיפה זה התחיל, לא כולם יודעים את זה. מאיפה זה התחיל הקטע הנושא עם הערק. מאיפה זה התחיל? הוא אומר שאני הייתי קטן, אז הגעתי לבית כנסת, ואבא שלי הביא איזה בקבוק משקה. ואז הוא יצא, ואז הבקבוק משקה נגמר. ואז החסידים שם לא היה להם איך לשתות ואיך מה לעשות. אז מה היה? אז אני לא האמנתי שזה קורה, שבאים אנשים והם מתקבצים לכבודה של תורה ואין מה לשתות. לקחתי את הבקבוק ואמרתי, הקדוש ברוך הוא,
כתוב יצב השם ברכה ואשמך. אני מכסה עכשיו את הבקבוק, רק אתה יכול, אתה ממלא עכשיו את הבקבוק, בעזרת השם יהיה לשתות פה לכל העדה. ואז חברים, יצב השם את הברכה באשמך. מה זה אשמך? כתוב בגמרא, הקדוש ברוך הוא מצווה את אין הברכה שורה אלא בסמוי מן העין. שורה אלא בסמוי מן העין. הקדוש ברוך הוא נותן את הברכה מה שסמוי מן העין. אם כל אחד הולך ככה בהואה, והיום שמעתי שאיזה זמר הולך לאיזה תוכנית טלוויזיה עם שעון של $200,000 וטבעת של $50,000, והוא צריך חברת הבטחה כי החברה לא מאפשרת לו לבטח את התכשיטים אם אין לו חברת הבטחה מאחוריו. מה זה השיפוני הזה? מה זה הדבר הזה? הוא אומר אין הברכה שורה אלא בסמוי מן העין, חברים. ואז באמת ככה, אומר ככה אני התחלתי, ואז את זה כתב גם הרב מרדכי אליהו בספר שלו, חברים. הוא כתב את זה ולא סתם הוא כתב את זה. אז הוא אומר, היו איזה 3 אנשים פוחזים שהגיעו מחיפה לנתיבות. 3 אנשים פוחזים, בכוונה אני קורא להם פוחזים, מחילה מהכבוד, משום שהם היו רחוקים מתורה ומצוות ולא היה להם כל כך כבוד לתלמידי חכמים. והם נכנסו, מישהו שכנע אותם ללכת לבבא סאלי לקבל ברכה, שיהיה להם עסק, שפע וברכה בעסק, טוב. הם מגיעים לשם, אחרי שהם מגיעים 6 שעות נסיעה, לא יודע איפה הם באו, נכנסים, מחכים עוד 4 שעות בחדר המתנה, תיקון על הכיף כיפק, איזה תיקון היה להם? מה זה תיקון? ואז פתאום הוא מקבל אותם, אומר להם, שלום עליכם, איך קוראים לך? ואתה קלט את התמונה, הרב, שלום עליכם, תן לי צדקה, אני רוצה צדקה. ואז הוא מסתכל, רק זה, תאמין לי דתיים האלה, לא מספיק 6 שעות, עכשיו נסענו 10 שעות, אנחנו מחכים, מה הצדקה? עכשיו הרב צריך צדקה מהם, הוא צריך צדקה, הוא משדד ממלכות, הוא צריך צדקה, מרגיז ממלכות האיש הזה, הוא אומר שם קדוש ויש לו פה כספת, הוא צריך צדקה. אני רוצה צדקה. למה? צדקה תציל ממוות. והוא רצה לתת להם פרנסה, ואני חשוב כמת. אמר, תביא לי צדקה. נתן להם, מילא להם 2 בקבוקי מים, לא רק, 2 בקבוקי מים, אמר להם, קחו את זה, בעזרת השם, יהיה לכם ברכה והצלחה וכל טוב. סעו לשלום. ואז הם נכנסים לאוטו, ככה בשתיקה רועמת כזו. תודה רב. נכנסים בשתיקה רועמת, שמים את התיק מאחורה, והביאו לו איזה 10 לירות, לא יודע, היום זה כמו 200 שקל, אני לא יודע מה. ואז הם שמים את זה בפגז', את 2 בקבוקי מים, שמים בפגז' ונוסעים. פתאום אחד אחרי איזה שעה נסיעה אומר, תגיד לי, אתה נורמלי אתה? מה הבאת אותנו לזקן הזה? מחילה שאני מתבטא ככה הם אמרו. מה הבאת אותנו לזקן הזה? גם 10 שעות עד שראינו אותו וגם רצה כסף, וגם שרפנו 10 לירות, וגם עכשיו מה הביא לנו מים? תגיד לי, אתה רציני? ואז השני גם כן להתחמם. באמת, בוא, אתה לא נורמלי, אתה מה? ואז הוא אומר להם, אתם לא יודעים מי קיבלתם ברכה, אתם אין לכם מושג, אין לכם מושג מי קיבלתם ברכה, אתם יודעים מי קיבלתם ברכה, אתם יודעים? ואז הנושא השתתק, הם הגיעו הביתה, הוא בא להוריד אותם, אמר לו, שנייה רגע, תן לי רק להוציא את הדברים מהאוטו, הוא בא להוציא את התיק שלו, הוא בא להוציא את הבקבוקים, הוא רואה את הבקבוקים ריקים, והכסף שהם נתנו בתוך הבקבוקים. חבר'ה, זה סיפור אמיתי שכתוב בנפלאות הבבא סאלי. הכסף שהם נתנו בתוך הבקבוקים, והבקבוקים ריקים ממים. אתם אומרים שאני לא יכול לעשות שום דבר? זלזלתם ביכולות של הקדוש ברוך הוא? כי זה לא אני, זה היכולות שלי. שולם עליכם, רבי דיוויד. שולם עליכם, צדיק יסוד עולם. השם שמך. רגע, תעשו לו צלחת לרב, תעשו לו צלחת. שלום עליכם, כבוד הרב הצדיק. הנה יש לך פה יין שאתה אוהב. תעשו לו כוס יין, רבי הרצל, הוא שותה רק יין עמוקה. ערקה? אז תן לו ערק. לא. מחילה, פעם שעברה היה שיעור, אני אומר מחילה לכבוד לפני הציבור. פעם שעברה היה שיעור אצל הרבנית, אצל האמא של ניר, לא אצל אמא של ניר, והיינו צריכים לעשות משהו כזה רציף, וכבודו גם היה קצר בזמן, אז זה לא הסתדר, ואני ממש כאב לי הלב על זה, אבל תמחה לי, שמשמור אותך, אבל כי לא יכולתי גם, זה הדברים שתכננתי ממש לומר, דברים על הדברים, אתה מבין? כן. לא, רבי ניר רחמים. כן. הנה, בבקשה הרב, יברך, בורך. בורך בשמו. אלוהינו מלך העולם, בואי רק ויגפנו. אמן! אז אומר, חברים, תראו מה, לחיים. צדיק.
כן, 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 ממש מהרגע להרגע. תקשיבו, אני בדרך לעבודה, אתמול בכלל אמרתי, טוב, התקשרתי, לא ענו לי, אמרתי בדרך לעבודה, שמעתי שיעור על הבבא סאלי, סיפורים, אני לא נשמע סיפורים כשאני נוסע לעבודה, ככה אני מעביר את הזמן, לא שם לב לפקק, ואמרתי, רגע, מה אני עושה, תגיד לי, מה אני עושה? כזה צדיק, אנחנו לא עושים הילולה. ראיתי טלפונים, ברוך השם, תראו כל השולחן הזה, רק בגלל שהצדיק רצה, זה לא אני, זה הצדיק, באמת, ברוך השם. והצדיק הזה גם, שהלך להביא את השתייה ואת הערק, רבי שמעון. יישר כוח גדול. אז הוא אומר, תראו מה זה, יצב השם את הברכה באשמך. איי. הוא אומר, כל מי שעושה בשמחה, כן, כתוב בגמרא, חברים, כל מי שנותן צדקה, מתברך ב6 ברכות. כל מי שנותן צדקה בחיוך, טוב לו בן שיניים, ממשקה וחלב. עכשיו תן לו חלב, אבל תן לו את זה. טוב, כך, נו. עדיף לא תיתן לו. עדיף לא תיתן לו כלום. אבל אם אתה מחייך, הוא מתברך, כתוב בגמרא, ב11 ברכות. שואלת הגמרא, מי מברך? אומר, עונה הגמרא, הקדוש ברוך הוא בעצמו מברך את הבן אדם. הקדוש ברוך הוא בעצמו, למה טוב לו בן שיניים ממשקה וחלב? למה? כי כתוב, מה כתוב בתהילים? כי יעמוד השם לימין אביון. הקדוש ברוך הוא עומד לימינו של אביון, שהאביון בא אליך ברמזור, כל אחד, כן, יפתח את העיניים לראות אם זה באמת אביון או שזה, כן, למרות שכל הפושט יד, מי שנותן לו, הקדוש ברוך הוא נוהג את אותו דבר, בלי כל כשם שאתה מדקדק פה למטה, ככה עושים לך למעלה. אז דעו לכם חוץ מחלילה, כל המסוממים, זה מסוכן לתת להם, כי אתה עוזר להם להעמיד את עצמם, הם רוצים את זה, אבל זה לא באמת מה שהם רוצים. אז אומר, הקדוש ברוך הוא נותן לו, הקדוש ברוך הוא, אם בא אליך אביון עכשיו, אומר לך, שלום, יש לך איזה כמה שקלים, אתה יודע מי עומד לימינו? הקדוש ברוך הוא עומד לימינו, חברים. הקדוש ברוך הוא מסתכל, אומר, בוא נראה מה הוא יעשה עכשיו זה, בוא נראה. ואז אתה אומר לעצמך, יאללה, איך בדיוק בשנייה שאני מגיע, כולם נופלים עליי, תגיד לי, מה לא יכולתי לצאת 10 שניות אחר כך? שתהיה בריא. אבל במיוחד בגלל זה הקדוש ברוך הוא הוציא אותך בדיוק בשנייה הזאת, התעקפת בדיוק אחרי המכונית הזאת כדי להגיע בדיוק בדקה הזו, כדי שיראה אותך אותו אביון ויבקש ממך. למה? הקדוש ברוך הוא מנסה אותך, הקדוש ברוך הוא לימין אביון. הקדוש ברוך הוא תמיד נמצא לימינו של אביון. מסופר חברים על טרנספורופוס, יש לו שם של טרנספורטר, של טרנספורופוס הרשע. טרנוסרופוס הרשע. יש לו שם חביבי של פולקסווגן. אומר לו, טרנוסרופוס הרשע היה קיסר רומי. הוא שאל את רבי עקיבא, תגיד לי, רבי עקיבא, הקדוש ברוך הוא האלוהים שלכם. הוא אוהב את העניים? הוא לא, ודאי, הוא אוהב את כל העם, בוודאי, הוא אוהב את כל העולם, בוודאי, כל בני האדם, למה? מה זה, זה צירי כפיו? אז למה הוא עושה אותם עניים? למה הוא עושה אותם? ועוד שאלה אני אשאל אותך, ואם הוא עושה אותם עניים והוא החליט שהם יהיו עניים, למה אתה נותן להם, למה אתם עוזרים להם, נותנים צדקות, מה אתה ממרה את פי המלך? אתה יודע למה הדבר דומה? תראה, הוא מביא לו משל גם, תראה איזה פה של נחש. הוא אומר לו, אתה יודע למה הדבר דומה? לעבד שהמרה את פי המלכות, והמלך שם אותו בכלא, ובא איזה שר ונתן לו לאכול. מה עושים לאותו שר שממרה את פי המלכות? מכניסים אותו לאריות. אומר לו, באמת, יפה דיברת ויפה שאלת. שאלת יפה, באמת. שאלת כהוגן. אבל בוא אני אענה לך. אני אתן לך גם משל משלי, של רבי עקיבא. רוצה לשמוע? אומר לו, תדבר. אומר לו, משל לבן של מלך. שפשע במלכות, קצת ירד מהדרך, והמלך אמר, טוב, אני עכשיו שם את אותו בן, שילמד לקח בבית סוהר, ואז איזה שר, באמת, נחברו החמיו על אותו בן של מלך, ראה אותו בבית סוהר, אחרי שהוא רגיל לראות אותו כזה נסיך אצילי, אמר לו, בוא, אני אתן לך קצת לאכול, הכל בסדר, קח כמה קורסונים, קצת איזה מוקה, קצת איזה אייס קפה, תשתה איזה משהו. ואז זה מגיע לאוזניו של המלך. מה אתם אומרים שהמלך יעשה לאותו שר? הוא יאהב אותו או שהוא לא יאהב אותו? הוא יאהב אותו מאוד והוא יחריש. הקדוש ברוך הוא הביא צינורות לעולם. מי שיודע להעביר עם הצינור, יופי, אז אתה פקיד נאמן של הקדוש ברוך הוא, אתה נשאר בעל ממון. אם אתה לא פקיד נאמן, הקדוש ברוך הוא בשנייה, ראינו גם קורא את זה פה בארץ, אנשים טייקונים, בעלי ממון. הקדוש ברוך הוא מסובב את הצינור למישהו אחר, אותו שפע רק למישהו שהוא קצת יותר אמין, קצת יותר עם מידות, קצת יותר עם מוסר. למה? כי אתה באת לעולם, אמרנו את זה ונגיד את זה שוב,
אנחנו אומרים בברכה האחרונה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, בורא נפשות רבות וחסרונן. תודה רבה הקדוש ברוך הוא שבראת נפשות רבות וגם את החסרון שלהם. מה? אנחנו יודעים לקדוש ברוך הוא שנתן לנשמות חיסרון? כן, למה? כי אותה נשמה שיש לה חיסרון, על ידי מי תתמלא? על ידי אותו יהודי שיש לו. וזה, הקדוש ברוך הוא מחיה נפש כל חי על ידי זה שעושה לו נחת רוח. כבודו יאכל וישתה, כבוד הרס"ר. אתה עם השיניים, שישלח רפואה שלמה. כן? אומר, חברים, מסופר על הרב ברדה. הרב ברדה זה הראש ישיבה של הבן שלי, הרב יצחק ברדה. הוא היה חולה לב בצעירותו, והוא הלך לבבא סאלי הקדוש. ואמר לו, כבוד הרב, ייתן לי מרפא, ייתן לי מזור, ייתן לי רפואה, בבקשה, בבקשה. אומר לו, אין בעיה, לקח כוס של תה, מילה לו ערק. עכשיו זה לא ערק, זה לא שט, זה חצי ליטר, הרב. אומר לו, קח, שתה. אומר לו, הרב, הלב. אומר לו, וזה בריאות, תשתה. הוא בירך שהכל יהיה מדברו, שתה את כל אומר, על גדותיה, ככה היה אומר הרב, על גדותיה. היה שותה, ואחרי זה מספר הרב, הנה כלי ראשון, הוא פה חי וקיים עד 120 באשקלון, בישיבה יצחק ירלם, בישיבה שלו. והוא מספר את זה בפיו ובקולו, שהוא שתה, ואחר מכן נתרפא, לא שמע מהלב שום רשרוש, שום דבר. תראו מה זה, היו הולכים נשים שהיו על עקרות, היו הולכות, היה נותן להם על ידי הבעלין, היה נותן להם קצת לשתות ערק, מה זה, חברים, אין דרך אחרת להגיד את זה, במעיים, מערק זה היה נפך לזרע, הם היו נפקדות אותן עקרות, זה אין דרך להסביר את זה, מה הלך פה בינינו, מסופר חברים, על רבי עמרם חסיד, הוא היה שלוחה דרבנן מארץ ישראל, הוא היה מחזיק את קבר רבי מאיר פה בישראל. כן? הוא התיידד מאוד עם הבבא סאלי הקדוש במרוקו, הוא הולך למרוקו לקחת כסף כדי להביא לישראל. ואז בדיוק נולד, הייתה אשתו בהיריון של הבבא סאלי. ואז הוא רואה אותו פניו לא כתמול שלשום. הוא אומר, למה פניך רעות היום הרב? מה קרה הרב? הוא אומר, מה אני אגיד לך? אשתי בהיריון, ואני רואה בעיני רוחי שהילד הזה לא יחזיק מעמד. הוא אומר לו, מה? חס ושלום הרב, אתה כולך מלא אמונה, מה? ככה אני רואה. אומר לו, תשמע, יש לי פה טבעת נחושת שהתברכה על ידי כל המקובלים, ככה אומר רבי עמרם החסיד, על ידי כל המקובלים התברכה בארץ הקודש, בארץ ישראל. קח את הטבעת הזאת, שנולד הילד, שים לו את זה על האוזן, בעזרת השם, תגיד את הנוסח הזה שאני נותן לך, ואתה תראה ישועות. הוא באמת נולד הילד, ושם לו את הטבעת, והכל היה בסדר, אבל אחרי חצי שנה, כאשר יגור לו, בא לו. אותו תינוק, והוא אמר, ותקרא לילד, אנחנו עכשיו, אני מחזיק את הקבר של רבי מאיר, תקרא לילד מאיר שיאיר את עיניהם של ישראל בתורה. וזה הבבא מאיר באמת. שימו לב, אחרי חצי שנה באמת, כאשר יגור לו בא לו, הוא חלה באיזה נגיף נוראי, והוא התחיל להתפלל שם. להתפלל, והוא בא לבן שלו, לאח שלו הגדול, לרבי דוד. בא לאח שלו הגדול, רבי דוד, אח שלו פתח את הדלת, הוא היה לומד בתוך חדר סגור. פתח את הדלת, אמר לו, אחי היקר, תושיע אותי בבקשה, הבן שלי, תושיע אותי. ואז רבי דוד הרים את העיניים ושמע ואמר לו, הקדוש ברוך הוא, אני בשבילי לא ביקשתי כלום, אתה יודע שאני פרוש מהעולם הזה. אבל הבן של אחי, תחיה אותו בזכות כל הסיגופים שלי, בזכות כל התורה שלי, בזכות כל מה שאני עושה, אני פרוש מן העולם, והקדוש ברוך הוא, לא ביקשתי ממך כלום. תחיה את הילד הזה. באותו רגע המדדים שלו התייצבו, נעלם הנגיף, והילד הזה חי וקיים, רבי מאיר, הבבא מאיר מאשדוד, הוא היה לא, נהריה זה רבי דוד. הבבא מאיר היה איפה, בנתיבות או באשדוד? באשדוד, נכון? הבבא מאיר. אז תראו מה זה, כן? ואז הוא אומר לו, רבי דוד, כך, זכה במקחך, כאילו עשית מקח עם הקדוש ברוך הוא, כך, וחיה הילד, כך כתוב בספר, שהילד אחרי זה התחיל לחיות. אני שמעתי סיפור ברשות הרבנים על רבי יצחק דוד גרוסמן, שם ישמרו וחיו, שהוא ראש מגדלו במגדל העמק, והוא מספר שכשהוא היה ילד, שימו לב, כשהוא היה ילד בן 17-18, אח שלו היה מקורב לברסלב. והוא כל הזמן איפה שהיה צדיקים, הוא דור שישי בירושלים, בבית ירושלים. איפה שהיו צדיקים, הוא היה הולך. יש לך פה תמונה שלו. איפה שהיה צדיקים היה הולך. אז הוא הלך לקבר, רבן גמליאל ביבנה.
ואמרו לו, אתה יודע מה, הגיע לפה צדיק יסוד עולם ממרוקו. הגיע לפה אחד, רבי ישראל אבוחצירא, אתה לא מאמין, מה זה עושה ניסים מופתים? אמר לו, איפה הוא גר? הלך, חברים, קומה שנייה, דירה של עמידר, אתה יודע איפה זה, נכון הרב? זה ליד הרב שם, ליד איפה שהרב גדל. זהו. אז הוא הולך, דופק לו בדלת, הרב דוד גרוסמן מספר, הוא דופק לו בדלת, והבבא סאלי בעצמו פותח לו את הדלת. כן, שלום צדיק, אומר לו, הרב, מה אתם צריכים? אנחנו צריכים ברכה מהרב, מה אנחנו צריכים הרב? תברך אותנו. אומר לו, מה אתה רוצה לאח שלו? ובברסלב היה נהוג שצריך להתחתן עד גיל 20. אומר לו, תברך אותו, הוא רוצה להתחתן. אומר לו, אמן כן יהי רצון להתחתן, ואתה מיד אחריו. והרב יצחק גרוסמן אומר, ואכן כך היה. אח שלי התחתן, ואני חודשיים אחריו התחתנתי. ואז הוא מספר, הרב יצחק גרוסמן, הרב שלו היה האדמו"ר מיללוב. האדמו"ר מיללוב, לימים הוא נהיה משותק, הוא היה ממש בחולי נוראי. הוא היה מבני ברק. והוא מספר שפעם אחת הוא הלך עם האדמו"ר שלו, האדמו"ר מיללוב, הוא הלך לרבי שמעון בר יוחאי, והאדמו"ר אמר לו שלום עליך, ואז הבבא סאלי שמע שהאדמו"ר מיללוב אצל רשב"י, והגיע כדי לפגוש אותו. נפגש איתו מאוד בשמחה גדולה, שמע ממנו הבבא סאלי, איזה יופי, הרב פה, ברוך הבא, ככה בקושי דיבר איתו, ואז הוא הלך לקבר רשב"י. הלך לקבר רשב"י שם, והרב גרוסמן מספר שאני התלוויתי לרב, עזבתי את האדמו"ר מיללוב והלכתי עם הבבא סאלי. ואז כולם שומעים אותו מסביב, אומר, זהו, אנחנו דיברנו וסיכמנו, אף אחד לא מדבר איתו, אנחנו דיברנו וסיכמנו, כן, אצל רשב"י, דיברנו וסיכמנו שהאויבים לא ינגפו את ישראל, וזה יריבו, הם יריבו זה עם זה. ככה סיכמנו בעזרת השם, יהיה בסדר, זה מה שיהיה. ואז התחילה מלחמת עיראק-איראן, חברים. התחילה מלחמת עיראק-איראן, ועד היום אף אחד לא יודע מה רצה, כל אחד, מה זה רצה מזה ומה הוא רצה מזה. אבל עשה לי גזר, והקדוש ברוך הוא קיים. חברים, אנחנו ניצבים בפני שבוע קדוש גדול מאוד. אני אומר לכם, מכלי ראשון, אני חוויתי נס אישי עם הבבא סאלי. הבת שלי, שם ישלח לרפואה שלמה, הייתה צריכה, סיפרתי לכם את זה כבר, הייתה צריכה ניתוח ראש, ניתוח לא פשוט. מי שנכנס לניתוח ראש, השם ישמור, או שיוצא טוב או שלא יוצא טוב. ואני ערב הניתוח לקחתי אותה לבבא סאלי, לא יודע איך זה בא לי, אני לא אחד שהולך להשתתח כל שני וחמישי, אבל לא יודע מאיפה זה בא לי. הלכתי ונכנסתי לשם, בטרוניה, לצדיק בטרוניה, אני אומר לכם, כמו איש חוצפן. נכנסתי, אמרתי לו, בבא סאלי הקדוש, תשמע, אני לא אברהם אבינו, לא יכול לעשות עקדת יצחק. אתה תעזור לי פה עם הבת שלי. אתה תרפא את הבת שלי, אתה שומע? והתחלתי לקרוא את התהילים, והרטפתי את הדמעות שלי, את הדפים בדמעות שלי, את ספר תהילים. ואז, אני אומר לכם, הגענו, היה ניתוח, כבר אחרי הניתוח מספר לי, יוצא אלינו הפרופסור ואומר לנו, תשמעו, אני עושה הרבה ניתוחים, פרופסור קונסטנטיני מאיכילוב, הוא אומר, אני עושה הרבה ניתוחים, עשיתי הרבה ניתוחים בחיים שלי, כזה ניתוח קל, לא יודע, לא היה לי אף פעם. אמרתי לו, סליחה שאני אומר לך פרופסור, אני רואה שאתה קצת מגולח ראש וזה, אבל אתמול הייתי אצל בבא סאלי. הוא אומר לי, זה מה שעזר. הפרופסור אומר לי, זה מה שעזר. חברים, אחר כך הלכנו לשיקום, אני אומר לכם, אני ראיתי שהשם ישלח רפואה שלמה לכל ילדי ישראל ולכל עם ישראל. אבל אני ראיתי איך השיקום נראה, אני ראיתי איך ילדי ישראל יוצאים, השם ישמור ויציל לבטל את הגזרות מניתוחי ראש. זה יוצא ככה, כל אחד מדדה בצורה כלשהי, וזה יש לו רגש פה, אין לו תחושה שם. והבת שלי גם יצאה בלי תחושה ביד שמאל. יד שמאל, כתוב בגיליון הרפואי, ככה בצורה קרה. טוב, אז לילדה שלך יש לה חולשה עד שיתוק. תחליט אתה מה המנעד. ואני באותו רגע, איפה הפרוטוקול חדר ניתוח? אני רוצה לראות הכל. האם רק אתה היית או שהיו שם מתמחים? התחלתי. ואז אותו פרופסור שאמרתי לו בבבא סאלי לפני דקה, הוא אומר לי, צדיק. הוא לא אמר לי צדיק, הוא אומר לי, אברהם, תקשיב, אני עשיתי את שלי. עכשיו תורך, הוא עושה לי ככה, לעשות את שלך, תתפלל. והוא, כמו שיוסף הוריד את האוויר ליהודה, ככה, הוא הוריד לי את כל האוויר. אמרתי לו, סליחה, אתה צודק. אני הולך להתפלל, אתה צודק. הלכתי והתפללתי, חברים, ושבועות שלמים, הילדה לא מזיזה את היד.
עד שפעם אחת אני נמצא בבית לפני שהחלפנו משמרות, אשתי שם ואני בבית, לפני שאני נוסע אליה, היא עושה לי שיחת וידאו ואומרת לי, אבי, אתה לא מאמין. והבטחתי לצדיק שאני מקבל על עצמי כל מיני קבלות שונות ומשונות, כל מיני קבלות, לא משנה עכשיו, וברוך השם עד היום אני עומד בהם, בקבלות האלה, שלא האמנתי בכלל שאני מסוגל לעשות את זה. קבלות שקיבלתי על עצמי. ואחרי שבוע שאני עושה את הדברים, אספר לכם עוד משהו, שקיבלתי על עצמי בין היתר שיהיה לנו גמח להכנה לבר מצווה. ופרסמתי את זה. אז מתקשרת אליי, אני במקור מקריית אונו, מהמרכז. אז מתקשר אליי איזה חבר מקריית אונו, אומר לי, אבי, שמעתי יש לך את הלמד לבר מצווה? אז תקשיב, יש לי איזה חבר שעבד איתי בתל השומר בשינוע, והוא מהעדה האתיופית, והאבא שלו נפטר מהמחלה, והוא היה חבר טוב שלי. ואתה יכול לבוא ללמד אותו? אומר לו, אחי, אתה יודע שאני כבר לא בקריית אונו, אני גר בקריית מלאכי, כן? אומר לו, אומר לי, סליחה, מחילה, אחי, לא ידעתי, סליחה. ניתקתי את השיחה. לקח לי בדיוק 3 שניות להבין שעשיתי טעות. 3 שניות. הרמתי את הטלפון חזרה, אמרתי לו, שרון, מחילה, אני אבוא. איך תבוא? תגיד, תן לי את הכתובת. התחלתי ללמד את הילד הזה לבר מצווה, ואני נכנס, והאמא שלו שם, היא מתרגשת לראות אותו עם התפילין. ואני כל שבוע אני הולך אליו פעם אחת. עד שליוויתי אותו יחד עם אורי שמעון, הלכנו ללוות אותו בבית כנסת שערי צדק בקריית אונו, בעלייה לתורה, וללוות אותו כי אין לו אבא. חברים, אחרי שעשינו את המעשה הזה, אני מקבל טלפון מאשתי, מבית החולים, שהילדה התחילה להזיז את היד. בזכות מה? בזכות זה שהלכתי לצדיק ואמרתי לו, כבוד הצדיק, כבוד הבבא סאלי, סינא בבא סאלי. אני יודע שאתה מסוגל לפעול עכשיו יותר בימי חיותך, אני יודע, אתה מסוגל. בבקשה ממך, אתה תעשה את שלך, אני אעשה את שלי, ואני מקבל עליי את זה ואת זה ואת זה ואת זה, ואני בטוח שהצדיק הוא זה שהושיע את הילדה, והוא הושיע גם את כל עם ישראל. אמן כן יהי רצון שישלח רפואה שלמה לילדה הנעימה נועה בת רעות, שנראה אותה, שיסיר ממנה כל נגע מחלה, שלא תזדקק לטיפולים בכלל, שתחזור לארץ בעזרת השם, ורפואה שלמה לרננה בת אלינור, לשמחה בת פרחה, לרמי בן שמחה, עדן משה בן אולגה, שמעון בן פרחה, אסתר בת זוהרה, וכל הזקוקים לרפואה. אני לא אעכב, יש פה את הרבנים שצריכים לדבר בכבוד. אני סיימתי.